זה נורא יפה, הרוח בתוך, איך היא משחקת בתוך העלים, ומפסידים, כי אתם מסתכלים לצד הזה. אני לא אוספתי כמובן הערות על ההרצאות ועל הדברים, הכנתי כמה דברים מראש שהיה חשוב לי להגיד, ואני באמת אקצר, ובעיקר מה שאני רוצה להגיד זה דברי תודה. אז בראש ובראשונה למחלקה שקיבלה אותי, אתם קיבלתם אותי כבן בית וכשותף מלא מיום שהגעתי. כתבתי פה מן הבניין הסמוך, כי כתבתי זה שם, אבל החדר שלי הוא היה פה שתי קומות למעלה. הזהרתי את אורי, שעמו שוחחתי ארוכות על המעבר למחלקה, שיש איתי שתי בעיות עקרוניות. האחת היא שיש לי דעה, והשנייה היא שאני אומר אותה. איפוק שאני גוזר על עצמי מתפוגג מהר, בדרך כלל, וזאת לא באשמתי, אלא בגלל הזיכרון שמוטבע בתאים האפורים שלי. מה אתה רוצה ממני? את המסך. בתאים תוריד. ככה טוב? בתאים האפורים שלי בנוגע, הזיכרון בנוגע לצבע השיער שפעם כיסה אותם. אני קצת ג'ינג'י, אז... אבל מצאתי מקום שבו מהרגע הראשון שנכנסתי אליו ויכולתי בביטחון ובתחושה של שותפות להביע את דעתי, וראיתי שמקשיבים לה ושמחתי על כך מאוד. אני, כשסיימתי את הדוקטורט שלי לפני עוד מעט 20 שנה, אני זוכר שאחרי שהגשתי אותו עברתי בפרוסדור וראיתי את אבי רביצקי, שהיה במלוא כוחו יושב ראש המחלקה למחשבת ישראל, ודפקתי בדלת שלו בלי לקבוע פגישה ובלי כלום. אמרתי לו, תשמע, אני הגשתי דוקטורט, רציתי לבדוק אם יש איזשהו סיכוי, איזשהו אופציה ללמד משהו במחלקה או משהו כזה. אני זוכר אבי שישב ככה עם הצד כזה, אני עמדתי בדלת, ממש בפתח לא נכנסתי, זה היה מין שיחה רגע אחת, הסתובב אליי ככה, ואמר לי, אני לא חושב שאתה עושה משהו שקשור למחשבת ישראל. ובזה נגמרו פחות או יותר החיפושים שלי באוניברסיטה העברית, והנה בסופו של דבר הגעתי למחלקה למחשבת ישראל. שני דברים היו צריכים לקרות לשם כך. א', שאני אוכיח שעבודתי ראויה ורצויה. וב', שתתקיים פתיחות לתחום המחקר שלי ונכונות לתמוך באינטרדיסציפלינריות, לא רק כקלישאה הרווחת היום כמעט בכל הצעת מחקר לפוסט-דוק ולגרנטים, אלא ממש. אני שמח להיות חלק ממחלקה שהחליטה למתוח ולהרחיב את גבולותיה אל מעבר למה שהוגדר לדאבות המייסדים של התחום כמחשבת ישראל. אני גדלתי במחלקה למחשבת ישראל. שהרי כל יצירה תרבותית מוגנת בסופו של דבר במחשבה, במובן הרחב של המילה, כמו שכל מחשבה מוגנת בקוסמולוגיה רחבה הרבה יותר ממערכת של רעיונות, וכוללת רגשות ומשמעויות, מגוון רחב של פרקטיקות חיים יומיומיות וטקסיות, יחסים בין אישיים, יחסים בין קבוצתיים ועוד ועוד. היה לי פעם חלום להקים את ה-CSJL, Center for the Study of Jewish Life. אפילו דיברתי על זה עם רודרמן, כשהייתי בפילדלפיה והשתתפתי בערב גאלה שהוא מארגן בסוף התקופות של הקבוצות שם בין הפלוז, ובכל מי שהיה שם מכיר את זה, בין הפלוז ובין התורמים, זו הייתה חוויה שאתם מבינים שלא רציתי להשתתף בה ולא יכולתי להתנתק בה כמין מתבונן אנתרופולוג אחרי שנכנסתי לשם. אז דיברתי עם רודרמן, איך עושים את זה, איך מגייסים את הכסף, איך מקימים, איך זה, והוא מאוד עודד אותי, אבל אני התעייפתי די מהר, כנראה שזה לא הקאפ אוף טי שלי. אבל אני חושב שאם יש מקום למרכז כזה שלא קיים בשום מקום בעולם, הוא בדיוק כאן, במחלקה למחשבת ישראל, שלמעשה, כשקיבלה אותי לשירותיה, פתחה את שעריה בכוונת מכוון, גם למחקר רחב יותר של החיים היהודיים. שנית, אחרי שהודיתי למחלקה באופן כללי, אני מבקש להודות למרכז גולדשטיין גורן ולחיים שעומד בראשו, שיזם את האירוע הזה, ולאשר שהוציא את האירוע הזה לפועל. באמת, תודה רבה. מן המפורסמות היא שאין חוגגים במחלקה ערב ספר לתרגום, וגם אני חשבתי, ואתם יודעים את זה, אשר יעיד שאין שום צורך בכך, שהרי כבר נחגגה הופעתו של המחקר בגרסתו המקורית בעבר. בכל זאת חשבתם אתם שראוי לנצל את ההזדמנות כמחווה לא רק למחקר, אלא גם להצטרפותי למחלקה,
ואני שמח על כך ומודה לכם. ואם כבר הזכרנו את הספר, שבכל זאת הוא נמצא, אז אני מבקש לנצל את ההזדמנות כדי להודות לאנשים שלא נמצאים פה, אבל מסריטים, אז אני יכולה להגיד לכם, תסתכלו, אמרתי. אבל אני אומר את זה באהבה וברצון רב. קודם כל לפרופסור דן בן עמוס, מ-University of Pennsylvania, שהוא העורך הראשי של הרפאל פתאי Series in Jewish Folklore and Anthropology, זאת הסדרה שבה פרסמתי את הספר, על הלחץ שהוא הפעיל עליי, שאני אוציא את הספר באנגלית. והלחץ הזה התחיל עוד הרבה לפני שסיימתי לכתוב את המהדורה העברית, ואני מניח שלולא הסבלנות שלו, כי אני אמרתי לו, תן לי לגמור דבר אחד, אני לא יכול להתחיל דבר אחר, אז הוא חיכה בסבלנות. אבל מצד שני, הנחישות, כי הוא לא הרפא ממני, אני לא יודע אם הייתי מסתבך בכל העבודה הזאת. זה ספר רחב וכיף, ונדרשו לי שנים אחדות, וסכום כמעט בלתי מוסרי, כי אתם יודעים, בכל זאת, half the world lies down and quietly starves, כמו ששרו כבר לפני 50 שנה, a rare bird, ב-sympathy, אז ממש סכום לא מוסרי שהייתי צריך לגייס כדי לתרגם אותו. כשלעצמי הקדשתי לעבודה למדורה האנגלית המון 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 זמן. הטקסט כבר היה לי לזרה, אבל היה צריך לשוב ולבדוק ולעדכן ולדייק ולהגיע, והתוצאה היא באמת משמחת, ואני מאוד רציתי להגיע לקהל ש... כאילו למעט האנשים שלא יודעים עברית על פני כדור הארץ, והיה שווה לי לעשות את זה, אבל כל מי שמכיר את זה יודע כמה כיתרתי בדרך. זה באמת לא מומלץ, לא מומלץ באופן טריוויאלי הניסיון הזה. גם בו אז אני חושב, היינו שותפים לתהליך מקביל לעיד. שינוי משמעותי שערכתי בספר הוא הכללת תורתו ועמדותיו של גידי בוהק, חברי ועמיתי הקרוב, בסקירה השיטתית של חקר המחקר. בין המהדורה העברית והמהדורה האנגלית התפרסם ספרו הגדול והמצוין, Ancient Jewish Magic, a History, והיה ברור שמשהו קרה בחקר המאגיה וצריך להיכלל בתוך הספר האנגלי, ממש כמעט בכל תחום, כי גידי כתב גם על המאגיה של עצמה ועל חז"ל ועל ההיכלות, ויש לו שיטה ויש לו תפיסה, צריך למקם אותו. אני עשיתי את זה בשמחה ובהערכה, שיסודן בשיתוף פעולה חברי בינינו. גידי הוא עמית מחקר שכל אחד מאיתנו היה מאחל עצמו, וזו הזדמנות, למרות שהוא לא פה, להודות ולשתף אתכם בחוויה הנעימה הזאת של שותפות שנוצרה בינינו. באיזשהו מקום, כאילו, אתה כותב, אתה לא יודע מי יקרא, אבל אתה יודע שיש מישהו אחד שבטוח יקרא ושנוכל לדבר על זה ושניפגש אחר כך לכוס קפה וכן הלאה וכן הלאה, וזה עושה את זה. מה שעוד השתנה היא השפה, ומי שאחראית לכך היא בתיה שטיין, המתרגמת המופלאה שאיתה אני עובד כבר כמה וכמה שנים. וחברים, אני ממליץ עליה בכל פה, למרות שמדור הרכש יעשה לכם בעיות, כי היא קצת יותר יקרה מהתעריף שהם יכולים להשיג לכם עם תרגמים אחרים, וצריך לריב איתם כל פעם מחדש. היחסים שנרקמו בינינו והאכפתיות שלה הם הרבה מעבר להעברת ידע משפה לשפה, ואני שמח להודות לה כאן על הכישרון, המרץ, הזמן, הסבלנות שהשקיע בספרי על מנת שיקרא כפי שהוא נקרא. אני חושב שהיא באמת השיגה תוצאה מאוד יפה. ולבסוף, בהקשר הספר, צריך להגיד מילה טובה ולהודות לכל צוות ההוצאה לאור, שגם לא שלחתי כרטיסים אז הם לא הגיעו ולא נמצאים כאן, ואני לא אנקוט שמות, ובאמת עשו עבודה יסודית, וזו תוצאה ששווה להמליץ עליה להוצאת ספרים אקדמיים. כיוון שבספר דובר כבר די בעבר, אני ביקשתי בערב הזה להתמקד במחקר. ביקשתי מן המארגנים לכנס בערב זה תלמידים שלי ושל מנחים נוספים, כפי שכבר אמרו, כי אני אוהב להנחות במשותף, שקידמו וממשיכים לקדם את מחקר המאגיה ביהדות, כל אחד ואחת על פי דרכה ודרכו. ואני חושב שהתוצאה מדברת בשם עצמה. אני מודה לכם עוד, לשלושתכם. היה לי ויש לי עדיין עונג גדול להנחות אתכם ולראות אתכם צומחים ומתפתחים ופורסים כנפיים. זה לא שיש הרבה לאן לעוף בימים האלה, אבל הנשמה עפה, וגם זה משהו. תודה שטרחתם והכנתם את ההרצאות, כתוב פה, הרצאות יפות, אני ניחשתי ולא התבדיתי, ובאתם לשתף את כולנו בפירות המחקר שלכם. לכולכם אמרתי בשלב זה או אחר, במהלך היחסים שלנו, כשאמרתם שאתם מתים מפחד כי יש איזה כנס או יש איזה זה, ומה יהיה, אמרתי לכם, לפני שאתם עולים לפודיום, תנסו להשתחרר מן העמדה של תלמיד שמרצה לפני רבותיו ועומד למבחן, תעברו למוד של מי שלמד והכין ויודע, ואתה הוא בא בביטחון ובענווה לשתף את האחרים בפירות עבודתו או עבודתה וללמד אותם. ואני חושב שחווינו את זה הערב.
תודה רבה לבועז, שפגשתי אותו לראשונה בשיעור קריאת חובה על איגרת אריסטיאס. הוא היה אז מורה בשנה ג', היה יושב על השולחן ומנדנד את הרגליים, ומעולם לא פגשתי שבירת דיסטנס כזאת. ואני הייתי תלמיד שנה א', ואחר כך למדנו אצל אריאל שישה לוי קופטית ביחד. והתחברנו, וזאת חברות שנמשכת שנים, שממנה, ולמעשה, התגלגלה לבסוף גם המשרה שלי באוניברסיטה. למעשה, אני חייב את המשרה שלי, לא תאמינו, לאלון גושן גולדשטיין, שבאופן צפוי למדי הודיע יום אחד שהוא לא יגיע לסמינר המחלקתי שאליו הוא הוזמן לשבוע הקרוב. זה דברים שקרו עם אלון. בועז, שארגן אז את הסמינר המחלקתי, התקשר אליי, אני הייתי לקראת, אני חושב, סוף הדוקטורט שלי או משהו כזה, ושאל אם אני אוכל להגיע במקומו בהתראה קצרה. אני מאוד היססתי, גם אני אז אמרתי שאם אני הולך לדבר וכולם מה יגידו וככה וזה, אבל באתי, ולשמחתי באה גם תמר אלכסנדר, ומשם התגלגלו הדברים הנה והלאה, ועד שהגענו עד הלום. אז תודה לבועז. תודה לחיים היימס, לדיקן שלנו, שהוא דיקן והוא חבר שבא לברך. ולסיום, כפי שנהגתי גם בערב הספר הקודם, אני רוצה לשתף אתכם במשהו אחר מן העולם שלי, לא דווקא מגיה ולא דווקא מחקר. לאונרד כהן היה בשנים האחרונות אייקון תרבותי מערבי. הבום הזה קרה בעיקר אחרי שהוא עזב את המנזר הבודהיסטי שבו הוא חי בקליפורניה במשך 14 שנה, ובלית ברירה, כשהסתבר לו שמנהל את הכספים שלו גזלה לו כל מה שהיה בבנק, והוא כמעט חסר כל, הוא היה חייב לצאת בגיל מאוד מבוגר לסיבוב הופעות. כנראה שהוא עשה אחלה מדיטציה בשנים הללו, כי משהו הסתדר לו, העולם קיבל אותו באהבה עצומה, והוא מת מחובק כפי שהוא לא היה לאורך כל חייו. הוא היה אהוד מאוד, אבל לא כך. לי היה רומן עם לאונרד כהן עוד מנעוריי, ולצד יוצרים אחרים כמו, הנה נעשה גילוי אישי, כמו פנחס שדה, קנות המסון, פיודור מיכאלוביץ דוסטויבסקי, ואחרים מבני מינם, הייתה ללאונרד כהן וליצירה שלו השפעה עמוקה עליי, והשילוב שבין דתיות אישית עמוקה, אקזיסטנציאלית ואירוטיקה, קסם לי מאוד. היה לי מזל גדול לחיות לאורך רוב יצירתו ולהיות שם ממש כשיצאו רבים מן התקליטים שלו ולרוץ ולקנות אותם ולשמוע אותם לפני שהם נשחקו והפכו לקלישאות. אז אני רוצה להשמיע לכם ביצוע שלו בהופעה משנת 1972, הוא היה אז בן 38, זה לא הקול העמוק הזקן שיש לו, אבל כבר שומעים שהוא הכהן הגדול. והשיר הזה נקרא Passing Through, ויש לו מסר. Tell the people that I'm only passing through. We all are. ככה הוא שר, ואם זה מקובל על המארגנים, אני אשמיע אותו ואפשר להתפזר לצלילי השיר או להקשיב לו, אתם לא חייבים. ככה זה הולך. תכף נראה שזה עובד. רגע. Jesus on the cross on a hill. I saw Jesus on the cross on a hill called Calvary. Do you hate mankind for what they done to you? He said, talk of love, not he. Things to do is getting late. I've so little time and I'm only passing through. Passing through, passing through. Sometimes happy, sometimes blue. Glad that I ran into you. Tell the people saw Adam leave the garden with an apple in his hand. I said, now you're out, what are you gonna do?
some crops and pray for rain. Maybe rain's a little king. I'm an orphan now, I'm only passing through. So are you passing through, passing through. Sometimes happy, sometimes blue.